טוב, גמרנו הפעם הקודם, גמרנו הפרק ראשון משלוש פרקים ממאמר חמש. ממאמר חמש, במאמר קונטרס ומעיין. ומעיין יוצא מבית השם, מים מבית השם יוצא, המעיין הוא יוצא מבית המקדש, וישקה את נחל שיטים. מה זה נחל שיטים? כל השטות של העולם הזה, כל הדברים הטיפשים, שכל שגורמים לנו, שיהיה לנו תסכולים וספקות וכעסים ודיכאונות וכל זה, אז המשיח הוא יגמור עם זה, איך? כי יהיה נחל של שטות, שטות טוב, וזה ישקה, זה יציף את השטות הלא טוב. אז משמע זה יש שתי שטוגים של שטות. יש שטות שזה לא טוב, זה גורם את כל החיסרונות בעולם הזה, יש שטות שזה טוב. במשיח הוא יגרום שהנחל של השטות הטוב, זה יוצא מבית השם, וזה ירחוץ, ישטוב, יעביר את כל השטות הלא טוב בעולם. סיפור יפה, עד שאנחנו לומדים כאן מה בדיוק זה השטות של העולם הזה. ומתחילים להבין ששטות העולם הזה זה עולם הזה. זה הכל, אין דבר חוץ מזה. כל העולם רק מלא שטות. כל העולם מלא. זה מה שטבעי. כל המדע, כל ההצלחות, כל המנהיגים, כל האוניברסיטאות, כל הפוליטיקות, כל החכמים, כל זה, זה כל שטות. שטות של מה שאני קליפה. למה? כי זה מבוסס על ההרגש שאני קיים. אין דבר יותר ברור מזה, שאני קיים. ובאמת למיתו, האני שלי זה נס גדול, זה באמת לא קיים, זה קיים כי קודש ברוך הוא בורא אותו תמיד, אבל באמת אין לו קיום עצמאי את האני שלי בכלל, גם כל העולם הזה אין לו קיום עצמאי, אבל קודש ברוך הוא בורא אותו תמיד, והוא רוצה שאנחנו נשתמש בזה כמו שהוא רוצה, זה נקרא שטות של קדושה, אבל אנחנו לא מסכימים. זה נקרא שטות של קליפה. הרי קודש ברוך הוא בורא את הכל, איך אנחנו הולכים נגדו? יש דבר טיפשי יותר מזה? ומה אומרים? לא, אין יותר טיפשי מזה, אבל כולם עושים. אז בואו נעשה את הסיכום של פרק א' ממאמר ה'. שלום. רק רגע, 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 כבוד הרב. טוב, עבוד, תעלו למיטות. דרך אשתי מים יד, תעלי למיטה. אני לא מסכים לתאר. אני איתך. אוקיי, מה כתוב כאן? כתוב, יש בספר דברים, אז כתוב שאדם, הוא יעשה עבירות, כי למה? כי בשרירות ליבי אליך. אני הולך בשרירות ליבי. אין הרגש יותר טוב לבן אדם ממה שהוא הולך בלי מצורים, בלי מצפון, בלי זה. בשרירות ליבי אליך. זה משמע שזה נתינתם על זה שבן אדם הוא עושה עבירות והוא מתברך בלבבו ששלום יהיה לו. ככה כתוב. אדם הוא אומר, אני עושה מה שבא לי, אני עושה נגד התורה, נגד הקודש ברוך הוא, והוא מתברך בלבבו, והוא אומר, שלום יהיה לי בסדר.
יהיה לי טוב. יהיה לי טוב. למה אדם יגיד דבר כזה? כי זה טבע, למה לא להגיש טוב? הוא אומר יותר מזה, הוא רוצה לספות, לחבר את הרבה עם עצמיה, את ההרגש בנפש שזו סובה, מרגיש טוב, את עצמיה. הוא רוצה שבמקום להיות שמא, לחסר משהו, אז הוא מלא, מרגיש טוב. זה מה שהוא רואה. רווה זה הגויים. באופן כללי, גוי מחפש להיות רווה. שלא יהיה לו בעיות. שיהיה לו, איך אמים? נוח בחיים. ומה יהודי רוצה? כמובן, הוא לא רוצה בעיות. אבל יהודי, אם הוא במצב שהכל קל, אין אתגרים, אין שום התנגדות למה שהוא עושה, אז הוא לא מרגיש טוב, משהו חסר. זה מצבן, יותר מדי נוח. זה משגע אותו. זה נקרא צמאה. צמאה זה נפש נשמות ישראל. הטבע של נשם יהודי, להיות צמא. צמא למה? לקודש ברוך הוא. השורש שם מספירת המלכות. השורש של יהודי, זה מה שנקרא מספירת המלכות. מה זה ספירת המלכות? מה קורה עולמות? יהודי מרגיש שעולמות אלו, העולם, זה רק בריאה. ויש מקור לבריאה. גוי לא רוצה לשמוע מזה. הוא לא רוצה לשמוע שיש מקור לבריאה. הוא רוצה להסתדר עם הבריאה בעצמו. אבל יהודי, המקור הנשמה שלו זה מהבורא. והוא מרגיש שכל מה שהעולם קיים, זה רק הערה לבד, שבאין ארוך לעצמות, שבאין ארוך לעצם של הקודש ברוך הוא. ומה זה עצם קודש ברוך הוא? אין לו שום מושג בכלל. שום מושג בכלל. הוא יודע שהוא לא יכול להיות לו שום מושג. זה הבורא. אבל הוא רוצה את זה. הוא צמא לזה. זה מאוד שייך לו. לכן נקרא שם. הוא בא מהשם של השם. זה נקרא שם של הקודש ברוך הוא. כל העולם הזה נברא מהשם של השם. ויהודי הוא נמצא שם במקור. אז זאת אומרת, הוא מסתכל על העולם, יש מקום בנשמה, שהוא מסתכל על כל העולם מלמעלה, מהמקור. ומה יש בעולם? הוא, הגוף שלו, המשפחה שלו, הבית שלו, זה שלו. הנשמה שלו נמצאת למטה, אבל יש חילק קטן בנשמה שמרגיש שבאמת כל הנשמה לא נמצאת למטה. ויותר מזה, שכל העולם הזה זה רק בריאה מהקודש ברוך הוא. והקודש ברוך הוא בעצמו אין סוף יותר אמיתי מהעולם. הוא הבורא. טוב, אז לא כן, יהודי הוא נקרא צמא, וכל הגויים בעולם הם נקראים רווה. רווה, הם סובים. מאמר פרק א', פרק ב', בוא נראה. הנה, להיות שהמקור, מפני שהמקור של התאהבות העולמות לבריאת העולם הוא רק האורה, זה רק מה שנקרא האורה לבד מהאמת של הקודש ברוך הוא, ומתחילה הייתה האורה הזאת כלולה במקורו. בהתחלה האורה הזה שבורא את העולם זה הכלול בהקודש ברוך הוא. זאת אומרת, העולם הזה זה מציאות.
זה מציאות. אבל זה לא מציאות אמיתית. יש לו קצת, קצת טיפת אמת, שזה מה שגורם את העולם להיות קיום. אבל הקיום הזה זה מאוד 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 חלש. ויהודי הוא מרגיש את המקור. זה הסיבה שיהודים בכל הדורות מסרו את נפשם על קידוש השם, זה כל הסיפור של פורים. יהודים לא היו מוכנים להגיד אני לא יהודי, והמן היה ביכולתו בקלות להרוג, להשמיד, להביא את כל היהודים. הם לא היו מוכנים להיפרד מהיהדות שלהם. למה? מה, הם כולם רצו ללכת לגן עדן? תגיד, אני לא יהודי, ואחרי זה תעשה תור ומצאתי ללכת לגן עדן. לא. ברגע הזה של להיפרד מהיהדות, פתאום הם הרגישו שהם מפרדים מהאמת. וכל העולם הזה זה 99.9999, זה שקר. הקצת אמת שזה נמצא בעולם, הקצת זה היהדות שלהם. איך הם יעזבו את היהדות? איך הם יגיד אני לא יהודי? שזה עומד איתו בפרקי דרבי אליעזר. זה מה שכתוב בפרקי דרבי אליעזר. עד שלא נברא עולם, לפני שעולם נברא, היה הוא ושמו בלבד. היה קודש ברוך הוא ושמו לבד. היה רק את הקודש ברוך הוא והשם של הקודש ברוך הוא. שזהו בחינת השם. מה זה השם של הקודש ברוך הוא? זה השם והרא, כמו שהוא כלול בעצמותו אינסוף. זה השם של הקודש ברוך הוא, כמו שהוא כלול בעצמות של הקודש ברוך הוא. זה השם של השם. זה מה שהיה קודם שנברא עולם. אבל אחר שנברא עולם, אחר שקודש ברוך הוא ברא את העולם, אז הוא שנפרש ונבדל, כביכול, הערה הזה של השם של השם, זה נפרש ונבדל לחיות העולמות. לכן זה נראה, האור הלזו הוא תמיד בבחינת רצון. יש את הרצון של קודש ברוך הוא, בתורה זה נקרא דיבור. הדיבור של הקודש ברוך הוא, זה כביכול, הדיבור בכדי שיהיה דיבור, זה צריך לצאת מהפה. אבל הדיבור של השם זה לא כמו הדיבור שלנו. הדיבור של השם זה יותר אמיתי מהעולם. הדיבור שלנו זה רק חלק מהעולם. בן אדם יכול לשקר. הדיבור של הקודש ברוך הוא, כל העולם נברא מהדיבור. ולא רק שזה נברא בעבר, אלא הדיבור של השם זה לא מוגבל להיות זמן. זמן זה חלק מהבריאה. הדיבור של השם זה חלק מהבורא. אף על פי שזה חלק כביכול מאוד קטן ומאוד דל ודליל ומאוד אימם מקודש ברוך הוא את האור שלו. אבל עם כל זה, זה חלק מהקודש ברוך הוא. אז לא כן, הדיבור הזה של הקודש ברוך הוא, ההערה הזה, זה למעלה מהעולמות. לכן, הערה הזה, אף על פי שזה באמת למעלה מהעולמות, אבל זה כמו נפרד, זה חלק מהעולמות, זה חלק מהעולמות, וכמו, זה המקור של יהודים, והמקור הזה עצמו, הוא תמיד רוצה לקלל במקורו, להיות כי חפצה ותשוקתו, because מפני הערה הזה, זה יותר חי משום דבר בעולם הזה. אז לא כן, ההערה הזה, הדיבור של השם, יש בו חיות, יש לו אמת, יותר מכל העולם הזה, מכל העולמות העליונים. ולכן, הדיבור הזה של השם, יש לו נפש, זה הנפש, והוא רוצה לקלל גם באור אינסוף. זאת אומרת, יהודי, מפני שיהודי הוא מחובר למקור של העולם, והמקור של העולם, היא בעצמו רוצה להיכלל במקורו, כי יש לו מקור יותר גבוה, המקור של העולם זה רק הערה. אז לכן יהודי רוצה לעלות למעלה. הוא כתב כל דבר להיות רוצה ולהיכלל בשורשו. כמו כל דבר רוצה להיות כלול בשורש שלו, כמו את האש, לדוגמה. אש עולה למעלה. אנחנו למדנו את זה שבוע שעבר, אני לא חושב, למדנו את זה? אתה זוכר? לא.
חכה, אני אגיד לך, חכה. לא למדנו את זה. לא למדנו. זה עולה למעלה לשושו. איש. תדליק איש, הוא מעניין. האיש, כל דבר בעולם, זה נמשך למטה. ואיש עולה למעלה. למה איש עולה למעלה? אז מדע יגיד, כי זה טבע של חום. חום זה עולה למעלה. למה? למה זה טבע? מי החליט ככה שטבע של חום זה עולה למעלה? מי? לא יודע, יש איזה הסבר, אפשר להסביר את זה. אז רבי, יש לי גם הסבר. מה הסבר? שהמקור של האיש זה כמו גלגל סביב העולם, זה המקור של האיש, והאיש, איפה שאתה עומד, זה נמשך לגלגל הזה. זה נקרא האיש היסודי. לכן, בלתי שמן בפתילה, אם אין לך שמן או פתילה או שאר דברים המחזיקים את האיש, אז אי אפשר להחזיק כלל את האיש. אתה לא יכול לשים אש בתוך קורסה. אתה יכול לשים מים, אתה יכול לשים אוויר, אתה יכול לשים אדמה בתוך קופסה, אבל אש אתה לא יכול לשים בתוך קופסה, אלא אם כן יש משהו להחזיק את האש. ואף גם שמחזיקים אותו, ואף אפי ש... ואם יש לך כן משהו שמחזיק את האש, נגיד, יש לך פטילה ושמן, הרי הוא תמיד בעלייתו וירידו. האש תמיד עולה וירד, מהבהב. לא מהבהב, האש רוצה לקפוץ מהפטילה, אבל הפטילה מחזיק אותו. כמו כן הוא בהערה שמחיה את העולמות. אותו דבר בהערה זה שמחיה את העולמות. זה עולה וירד. לפי שהיא הערה בלבד, מפני שזה רק הערה של המקור של המציאות של הקודש ברוך הוא, לכן המקור של העולם גם כן דינמי כזה. הוא תמיד בבחינת רוצה לעלות למעלה, נכון נקרא צמאה. זה המקור, זה איפה גם המקור של נשמת ישראל, זה נקרא צמאה, שהוא צמא תמיד לעלות למעלה. וכמו שכתוב בתהילים, למען יזמר הכבוד ולא ידום. דוד המלך, שהוא היה מלך ישראל, והוא היה... הוא התאחד עם המקור הזה, מקור הוא המלך, הוא התאחד עם המקור, אז דוד המלך שאומר, אני רוצה לשאר את הכבוד שלך, ואף פעם לא להיות בשקט, כי דוד המלך תמיד היה בעלייה, זה נקרא נהור התתוע, זה נקרא האש מלמטה, כארי תדיר, זה צועק תמיד, לנהור אלוה, לאש של המעלה, ולא שכיח ולא שקט. וזה יצומה... תביא את הלב לתל ראשון. למה? כי ככה דבר מאוחר. אני לא יכול לדבר איתך. אני עכשיו לומד וזה מפריע לי המון. אני לא יכול לדבר איתך. תראי למיטה. אני חושב שאני אדע לבד אם אני אדע לבד. תראי למיטה. סדר? כן, אני איתך. תצליחה. וזה הנה הצמאה. הצמאה זה היי צמאה. אני חושב, יש לי הרגש שלמד על זה. אוקיי, היי צמאה. לשפות, מה אנחנו אומרים? לא, אני אומר לך, לא למדנו את זה. לא למד, אוקיי. זה היה דומה מאוד. דומה, אוקיי. הצמאה, לשפות, הצמאה עם ערבה, עם הצמאה. הצמאה, ההי, זה ההי של השם. ההי האחרון של... יוד כבב כה, השם של הקודש ברוך הוא, זה יוד, היי ובה, ההי האחרון, זה כמו הפה של השם, זה ההי מוצאות הפה, חמש, זה כמו השפתיים והשיניים, והכיך, והגרון, מה אומרו, שפתיים ושיניים, זה החמש מוצאות הפה, אז לא, אם זה מה שאתה אומר, אנחנו למדנו. כן, אנחנו למדנו את זה, נכון? לפי ההסבר שלך, כן. לפי כך שאני קורא, לא. אוקיי. והנה, אות ה' למעלה, זה לא כמו דיבור אדם. הדיבור אדם זה חלק מהעולם, אבל הדיבור של השם, אות ה' של השם של השם, זה חי. יש לו רצון. האותיות למטה הם דוממים.
שאין להם מצד עצמם, לא רצון ולא חכמה. ואין רק כלים להתלבש בהם איזה כוח השם. אבל המקור של העולם, זה המקור של נשמת ישראל, חס ושלום לא אומר כן. הם חיים, האותיות של המילה, הדיבור של השם, זה חי, יותר חי מעולם הזה. אלא דיבור של המילה יש באותיות רצון וחכמה. שהרי מדובר עליון נעשה מקור החכמה שבגן עדן. היינו מה שמלכות הצילות זה נעשה עתיק דבריאה. הצילות זה הממד הכי גבוה של הקודש ברוך הוא, זה נקרא גילוי השם, ומזה יש מה שנקרא השתלשלות, מזה יוצר עולם. למדת ממנו, איך זה יוצר עולם? כי הצילות זה חי, וזה בורא העולם שלמדת ממנו, זה נקרא בריאה. הדרגה הכי תחתון של הצילות, שזה נקרא מלכות, זה נעשה עתיק, זה קטר של העולם שלמדת ממנו, שזה נקרא בריאה. כמו שכתוב במדרש באיכה, האותיות בו להעיד, כראית בזוהר, אנחנו עשינו את זה, אנחנו עשינו את זה, אוקיי, בסדר, לא חשוב, אנחנו כמעט גמרנו. שבו האותיות לברוא בהם את העולם, ובהקדמה, תיקוני זוהר, כתוב, תיקוני זוהר זה ספר 70 פרושים על המילה בראשית. אז כתוב שקודש ברוך הוא בורא את העולם עם אותיות. כל האותיות בו לפני קודש ברוך הוא, כל אחד אומר, תברוא את העולם איתי. אני רוצה שדור איתי. קודש ברוך הוא נתן סיבה לכל אחד, למה לא? וסוף סוף, קודש ברוך הוא אומר, אני אקרא, אני אברוא את העולם עם עוד בית. אני אבחר את עוד בית. בסוף היית... המשכילים יזהירו, הם האותיות, תאהב להון שכל. האותיות הם בואו לפני הקודש ברוך הוא, יש להם שכל, הם המשכילים. עם האותיות האלה, הקודש ברוך הוא בורא את העולם, ולא רק בורא את העולם לפני 6,000 שנה או 6 מיליארד שנה, הוא בורא את העולם תמיד כל שנייה. לעלות קודם למלכה, האותיות האלה הם שכל, לעלות לפני הקודש ברוך הוא, כל אחד ואחד, אל תיקוני וכל אחד עם הסיבה שלו. ופרש בכיסא מלך, יש ספר שנקרא כיסא מלך, שזה פרש על הזוהר, שלוכן נקרא אותיות, נקרא משכילים, מפני שיש להם שכל. לוכן, מה הרבי רוצה בכל זה? כל העולם הזה, אנחנו חושבים שזה אמת. העולם הזה כן אמת, זה נכון. אבל אמת לאמיתו, זה פי מיליארד יותר מהאמת של העולם הזה. העולם הזה זה אמת, תשכפל את האמת הזה, פי מיליארד, פי לא יודע מה, וזה אמת לאמיתו. אמת לאמיתו. לכן שייך לומר שהאות ה' זה רוצה להסתלק, לעלות למעלה. לכן האות ה' שקודש ברוך הוא ברא את העולם, הוא בעצמו רוצה לעלות לשורשו. וזה מה שכתוב בזוהר, בשייטה דאיו, גב, רחימו סגי. מתי שקודש ברוך הוא כמו בתוך העולם, אז יש הרבה אהבה. מן הדחיקה דרחמו, אתה לא יכלול למזבל. ואם לא היה הרחמים הזה, האהבה של קודש ברוך הוא, מבני הרחמים הוא כל כך גדול, והעולם לא יכול לסבול אותו, אז לכן, הזיר הגרמה, קודש ברוך הוא, הקטין את עצמו, בזיר סגי, מאוד מאוד קטן, עד לא אחזה, עד שלא מרגישים את הרחמים, את האהבה של הקודש ברוך הוא, אלא זיר דנקודה, נקודה קטנה, ומה היא, ומה זה? זה אות יוד. זאת אומרת, מי האות ה' נעשה יוד, ויוד, זהו עניין התקללותו בעין. ה-ה-ה-ה, הרחמנות של קודש ברוך הוא בעולם, ה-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 
הוא רוצה להתקלל, לכלול ב, במקור. מה המקור של ההי? ההי זה עוד יוד של השם השם. יוד, היי, פאו, היי. ההי האחרון הוא רוצה לעלות למעלה, להיות כלול בתוך המקור שלו. זה מעניין.
בעולם הזה יש לו טבע כזה. גם אתה מסתכל, חתולים, ציפורים אפילו, הם... בטבע הם נמשכים חזרה לאמא שלהם. זה דבר מעניין מאוד, מאיפה זה בא. אז כל דבר רוצה איך שיהיה לכלול בתוך המקור, אבל קודש ברוך הוא לא רוצה ככה. קודש ברוך הוא רוצה שהכל יהיה נפרד, כך הוא בורת העולם. לא כן, כתוב קיצור, עד שקודש ברוך הוא בורת העולם, היה קודש ברוך הוא ושם שלו לבד, שהמקור חיות העולמות ונבראים, וזה השם של השם, היה כלול במקורו. לא כן, מיקי שמתגלה לחיות, כך קודש ברוך הוא גילה, את השם שלו לחיות ולברות את העולם, לברות העולם. הנה, הוא תמיד בטבע, הוא תמיד רוצה לעלות חזרה, כמו אש. וזהו הצמאה. That's what it means, הצמאה לרבות. לצפות הרבה עם הצמאה, לחבר את הרבה, זה הלא יהודים, עם הצמאה זה היהודים. יהודים הם נקראים צמאים. למה? כי ההי של השם, השי של הקודש ברוך הוא, ההי שברו את העולם, הוא צמא, הוא רוצה לקלל במקור, וההי זה גם כן איפה שעם ישראל הם נמצאים במקור הזה. זה צמא, האותיות למעלה יש בהם רצון וחכמה. זה בטוח לא עשינו. עוד יש טעם, יש עוד סיבה לצמאון של מלכות, של המלכות, של הדיבור, קוראים את זה מלכות, שקודש ברוך הוא. ראשי כל אנחנו אומרים, כמו שאמרנו, שהעצם זה שקודש ברוך הוא כביכול הפריד את השם שלו מעצמו, אז השם רוצה לעלות למעלה. יש עוד סיבה. השם הזה גם כן, סליחה, הוא לא רק מקור העולמות, אבל גם הוא יורד למטה. הוא יורד למטה אפילו יותר מלהיות מקור העולמות. מצד הירידה שיורדה להיות מקור לנבראים, שלמטה, משום זה נעשה בו תוקף הרצון וצימון לעלות מירידתו. אמרנו קודם שקודש ברוך הוא כביכול הפריד את השם שלו מעצמו, הפריד עצמו מהשם שלו, קודש ברוך הוא, הפריד, עצמו השם שלו, השם שם למעלה זה היה מקור העולמות. יותר מזה, השם הזה לא רק קודש ברוך הוא, לא רק הפריד את עצמו מהשם, כביכול. הפריד את עצמו מהשם. כמובן, קודש ברוך הוא לא מפריד כלום, רק מסתיר את עצמו. אבל יותר מזה, הוא שולח את המקור שלו למטה לחיות את העולמות. זה ירידה אחרי ירידה. וזה גם כן עניין, מה שכתוב בזוהר, שמהאות ה' נעשה יוד. איך נעשה יוד? כמו שאמרנו קודם, יש מה שנקרא ארבע עולמות. יש עולם הצילות, עולם הבריאה, כולם זה כמו ממד של אמת. יש עולם הצילות, זה כמו אמת למיתו. יש עולם הבריאה, זה כבר מתחיל להיות חצי אמת וחצי שקר. אז מי ההי של הצילות, שזה עולם האמת לגמרי, אז זה יורד לברוא את העולם הבריאה. העולם הבריאה זה גם כן נקרא עולם הבא. זה נקרא גן עדן עליון. מי ההי של עולם הצילות, האות ההכי האחרון של השם של הקודש ברוך הוא, כמו שזה בעולם ההכי עליון, זה נעשה יוד, זה נעשה הראש של העולם שלמטה ממנו. כי ביוד נברא עולם הבא, היינו, שהיוד זה מקור חיי הנשמות,
זה חיי הנשמות, ולא חיי הגופים. עולם הבא זה נשמות. לא כן עוד ה', שזה היה בעצילות, שיורד להיות מקור חיי העולם הזה, שהוא חיי הגופים, רצון להסתלק מרידה זו לשורשה. לא כן, העוד ה', שזה קודש ברוך הוא, שזה יורד לברוא את העולם הבריאה, יוד, אבל גם העוד ה' זה יורד למטה, יותר ויותר, עד שעוד ה', כתוב שעוד יוד זה בורא עולם הבא, ועוד ה' זה בורא עולם הזה. זה יוריד אפילו יותר. זה חי הגופים. לכן ה' הזה ממש רוצה להסתלק למעלה. הרי זה על דרך מה אמר רבותינו, זוכרים לברכה, מים תחתונים בוכים. כתוב שהקדוש ברוך הוא ביום השני, אז הוא הבדיל בין המים למים. הוא לקח את המים תחתונים, והוא הבדיל אותם, סליחה, הוא לקח את המים, היה רק מים אחד, קודש ברוך הוא חילק את המים לשתי מים, מים עליונים ומים תחתונים, כך כתוב ביום השני. מה זה, מה זה, מה זה מים אחד, והוא חלק אותו, מה זה? אז כתוב, שמה זה המים? המים זה החיות, התענוג, האמת. קודש ברוך הוא בורא את העולם, הכל היה אחדות, רק אור. ביום שני, קודש ברוך הוא החליט, זה לא מה שהוא רוצה, הוא לא רוצה אחדות, לא רוצה אור. הוא רוצה עולם תחתון. זה כל סיפור החומש, שקודש ברוך הוא בורא עולם. עולם הזה תחתון, כאשר העולם היה תחתון, שאין תחתון ממטה ממנו, אז הוא שם בו אדם, אדם לתקן את העולם. לתקן את העולם. אוקיי. אבל בכדי לברוא את העולם הזה, הגשמי, אז הוא היה צריך לעשות איזה פרגוד, איזה קיר, איך אומרים, איזה הבדל בין העולמות עליונים והעולם הזה התחתון. התענוגים של עולם העליון והעולם הזה התחתון. זה נקרא מים עליונים ומים תחתונים. המים זה תענוג. מים עליונים זה תענוגים רוחניים. ותענוג, העולם הזה, זה נקרא תענוג התחתון. זה נקרא מים תחתונים. אז כתוב שמיד שקודש ברוך הוא חילק אותם, אז המים תחתונים היו בוכים. המים תחתונים אמרו, ענן אנחנו, באין הם רוצים, למהווה להיות, קודם לפני מלכת המלך. המים מצמיחים כל מיני תענוג. המים הזה זה נקרא התענוגים של העולם הזה. מבחינת מים תחתונים, זה מקור כל התענוגים הגשמיים. בן אדם מרוויח כסף, הוא זוכה במפעל הפיס, הוא מרגיש טוב. מאיפה ההרגש הטוב הזה? מה הקשר בין כסף שהוא מרגיש טוב? למה הוא מרגיש טוב? מה זה עושה לו טוב? אז הוא אומר, זה תענוג. יש דברים בעולם שהם הם אומרים, פותחים את הסוויץ' לתענוג. תענוג. ויש כל מיני טריקים שיכולים להשתמש תענוגים גשמים. בערב בדרך כלל, הרבה מהדעתות של המזרח, אז הם מתעסקים עם זה. לא דווקא דברים שהם גסים, כמו תענוג גשמי, אף על פי שיש גם את זה. אבל המקור של התענוגים הגשמים, להרגיש תענוג. להרגיש תענוג בזה שאתה נפרד מהעולם, אתה זה. זה נקרא המקור התענוגים הגשמים, שזהו יריד הגדולה. האות ה' של קודש ברוך הוא, שזה קודש קודש קודשים, אז יורד לתענוגים של העולם הזה, שבן אדם הוא נהנה מעבירות, הוא נהנה מגניבה, הוא נהנה מדברים נגד רצון השם. זה ירידה עצום, וקודש ברוך הוא מחיה את כל התאוות וכל העבירות, הוא מחיה אותם. זה ירידה גדולה לאור אלוקי, להיות מקור התענוגים גשמיים. לכן כתוב שהמים עצמם, התענוגים של העולם, של העולם הזה, הם בעצמם בוכים. הם לא רוצים שאנשים ייפול במלכורת שלהם, ורוצים להיות קודם מלכה, הם רוצים לעלות למעלה. לעלות
מירידתה למעלה. הם רוצים לעלות מזה שהם יורים למטה, הם רוצים לעלות למעלה. וזה נמצא, זה מושתל בתוך כל יהודי. כל יהודי בפנימיות נפשו גם רוצה לעלות למעלה. יכול להיות שהוא לא יודע, לגמרי לא יודע, הוא יכול להיות שמחיש את זה. יכול להיות שהוא נגד זה, אבל זה אמת. כי הנה, אות ה של הקודש ברוך הוא, שהוא חי את כל העולמות, זה נקרא שכינה. זה שכינה, זה השראה של הקודש ברוך הוא, להחיות את העולמות, לברום את העולמות, לפי שיורדת ומתלבשת בבריאה, יצירה ועשייה. וכמו שכתוב בתורה, בשמות, קודש ברוך הוא אומר, עשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. מה זה אני אשכון בתוכם? מה זה? הרי קודש ברוך הוא לא בכל מקום? אומרים לא. שבהיכל קודש קדושים, שבהיכל קודש קדושים, איפה שהיה לוחות, והכהן גדול היה נכנס רק פעם אחת בשנה, היה עיקר גילוי, שם היה גילוי של אמת של קודש ברוך הוא. ומשם נמשך הרתה, משם היה הערה להחיות כל העולם. זאת אומרת, כל העולם מקבל את החיות שלו מקדושה. וזהו עניין לכי ומעתי את עצמך. זה עניין של קודש ברוך הוא אמר לירח, תלך תמעיט את עצמך. כתוב בתורה שקודש ברוך הוא בורא את שתי המאורות, את השמש וירח. פתאום אחרי זה, אז כתוב את הביג, את המאור הגדול, קודש ברוך הוא שם ביום, המאור הקטן, הקודש ברוך הוא שם בלילה. איזה קטן וגדול? כתוב שם שקודש ברוך הוא בורא את שתי המאורות הגדולים, הוא בורא שתי מאורות גדולים, ופתאום הוא קורא אחד גדול ואחד קטן, מה קורה כאן? אז אומרים שהלבנה הוא התלונן להשם, אני רוצה להיות יותר גדול. אז קודש ברוך הוא אומר, אתה צודק, זה לא בסדר ששתיכם הם אותו אור, אתה תהיה קטן. קודש ברוך הוא אומר, לכי ומעיטי את עצמך, תלך ותמעיט את עצמך, הלבנה. עכשיו זה באמת הגיוני, מה הלבנה דיבר לפני קודש ברוך הוא, קודש ברוך הוא אומר לו, חוצפן, תלך תמעיט את עצמך, מה זה מדבר? זה איך שקודש ברוך הוא הוריד את האור שלו, את האות ה, להיות ראש לשואלים. כתוב להיות זנב לעריות ולא ראש לשואלים. מה הפירוש? קודש ברוך הוא לקח את האות ה שלו והוריד אותו בבריאה, יצירה ועשייה לחיות אותו. מה הפירוש שקודש ברוך הוא כעס? זה לא לחשוב. רק צריך לדעת שבהתחלה הכל היה כמו המים, היה אחדות, וקודש ברוך הוא לא רוצה את האחדות הזה. הוא רוצה שיהיה פירוד. למה הוא רוצה שיהיה פירוד? לא שישאר פירוד. הקודש ברוך הוא רוצה שיהיה פירוד, בכדי שאנחנו נעלה את המים תחתונים למעלה. הלבנה בהתחלה, האור העליון, זה לא רוצה לרדת למטה, אז לכן הקודש ברוך הוא, לחיות את העולמות, מפני שהעולמות הם מעורבים, טוב ורע, מה גם בעשייה, והקודש ברוך הוא אמר, למלכות, לא רק שאתה תחיה את העולמות התחתונים, גם אתה תלך לעולם הכי תחתון, עולם עשייה. שהבחירה ניתנה לאדם, שיש כוח בחירה לאדם, ויוכל חס ושלום לבחור גם ברע. עולם הזה, אדם יש לו יכולת ממש לרצות בכוונה את ההיפך מה שקודש ברוך הוא רוצה. ועל ידי זה יוכל להמשיך גם כן חיות אלוקות בכל הדברים. הוא יוכל גם להמשיך כוח של הקודש ברוך הוא בכל הדברים על דרך רגלי המורג מוות. כמו שכתוב במשלה, שהיצר הרע זה כמו זונה. כתוב שמה שהיא מתלבשת יפה, היא קוראת והיא נראית מאוד מפתה, אבל באמת רגליה יורדות מוות. וכתיב, השכן איתם בתוך תומתם. אם יהודי מטמא את עצמו, יהודי מטמא את עצמו, קודש ברוך הוא מושך קודש ברוך הוא איתו. אוקיי, נאמר,
וכיפר על הקודש מתומות בני ישראל. שמה, בקורבנות, וגם, אז כתוב, קודש ברוך הוא אומר, ביום הכיפור, שתביא קורבנות וזה יכפר על הקודש מתומות בני ישראל. מה הפירוש? הקודש יוכל להיות תמה? כן, כי קודש ברוך הוא נתן את הכוח בישראל להוריד את הקודש ברוך הוא למטה, בפרק חף דלת בתניה, וזה מאוד, איך אומרים, בוטה, אם רוצה להגיד ככה, הוא אומר, זה כמו לקחת ראש של מלך גדול, ולהוריד אותו לשירותים מלאים צועה. אפילו תעשה את זה שנייה, אין יותר בושה מזה. כאשר יהודי עושה עבירה, אז הוא ממשיך את הקודש ברוך הוא איתו. וזהו משכן השם תמה. That's what it said. זה מה שכתוב, שהמשכן השם יוכל להיות תמה. אנחנו יוכל לתמה את הקודש ברוך הוא. וזה מין גלות. זה כל העניין של גלות. קודש ברוך הוא שם את העולם הזה בידיים של אדם. והאדם הוא אכל מהעץ, ואחר כך קודש ברוך הוא שם את, אחרי 2000 שנה, הגיע אברהם אבינו, קודש ברוך הוא שם את הכל בידיים שלו, הוא אמר, אתה תמשיך את הבורא של האדם. אברהם היה בסדר, יצחק, יעקב, משה, היינו היה בסדר. אבל אחרי זה היה בני ישראל, לא רצו לעשות מה שקודש ברוך הוא רוצה. הם רצו להכיש את הצמאון שיש להם בלב ליבם. הם בעצמם. זה עניין של גלות השכינה. שנעשה על ידי מעשים הרעים של אדם למטה. כמו שכתוב בישעיה, ובפשעיכם שולחה עמכם. עם הפשעים שלך, אני ביחד איתכם. היינו, שיורד ההשפעה ובחינת ה', נאמלי, הם מושכים את ה' של קודש ברוך הוא, מורידים אותו למטה בעולם הזה. עם ישראל, אז מה הספיק רע שאנחנו מחישים את האמת ואת הזהות של עצמנו, מספיק, אנחנו גם כן מושכים את הקודש ברוך הוא להיות איתנו. ונשתל שלה ממדרגה למדרגה, למטה, עד שנשלב שהוא השפעה, עכשיו, ביוד ספירות לנוגה, עד שזה בו, מה שנקרא, יוד ספירות, נוגה זה נקרא טבע. בהשפעת שפע וחיות, על ידי המזולות, שפתאום קודש ברוך הוא, בעם ישראל, הם כביכול תחת ההשפעה של המזולות וכל צבא השמיים. מזל. השרים שעליהם, עם ישראל כשהם נופלים, הם נופלים, ההכי תחתון, ולכן לא רצתה, לכן הלבנה לא רצתה לרדת ולמעט את עצמה. הלבנה זה כמו אות ה' של השם, קודש ברוך הוא אומר תרד, ותמעיטי את עצמך, והלבנה אומר, זה אות ה' של השם, אני לא רוצה, זה נגד הרצון שלי, כי תזכור, האותיות של השם, השם יש להם רצון, יש להם רצון, יש להם שכל, יותר מהשכל שלנו, יותר מהשכל של העולם הזה, הם המקור של השכל של העולם הזה. אם כל זה קודש ברוך הוא יכריח אותו. ומזה יוצא העניין שעם ישראל, הם יכולים לעשות אותו דבר, להוריד אלוקות, קודש ברוך הוא למטה בתוך האסלה, שמשמור. אז עוד יוד זה מקור חי הנשמות, עוד ה' זה מקור החיות העולמות, זה נקרא שכינה. היכל קודש הקדושים, זה לב העולם. קודש ברוך הוא אומר ללבנה, אני לא רוצה את כל הקדושה הזה, אני רוצה עולם תחתון, ושיהודים הם יהפכו את זה, לכי מעטי את עצמך, לרדת מדרגה יותר נמוכה. ומזה נעשה תוקף הרצון. לכן, בתוך הלב של יהודי, יש תוקף הרצון לעלות למעלה. ועל ידי מעשה רע, אבל אם יהודי עושה מעשה רע, אז זה גורם גלות השכינה. אז אם כן תדע שאנחנו לא לבד, זה לא כמו אני עושה מה שאני רוצה, זה כמו אדם שיושב בסירה, והוא אומר, אני עושה חור איפה שאני יושב, ואתם תשתקו, אבל אתה מציף את כל הסירה, הוא אומר, זה לא ביזנס שלך,
יש לי את הכיסא שלי, אני שלמתי כסף בשביל, אני רוצה לעשות חור כאן, אבל אתה מזיק לכולם. אותו דבר, יהודי שעושה משהו נגד השם, אז הוא מזיק לכל העולם כולו, לא רק עצמו. אוי, מה לעשות? צריך להגיש מאוד גרוע מזה, מאוד שבור. אז אנחנו נלמד, נכון, צריך להרגיש מאוד שבור, מאוד גרוע, 5 דקות, 10 דקות, זהו, מספיק. אחרי זה, תתחיל להשתנות, תתחיל לעשות טוב, תתחיל לעלות את השכינה מלמטה, תתחיל לעשות מה שקודש ברוך הוא רוצה, וגם מה שכל יהודי רוצה, לדבק בשורש, לדבק בקודש ברוך הוא, לגלות את הקודש ברוך הוא בעולם הזה, להוציא את הקודש ברוך הוא מהגלות עצמו. וככה בזה שם, אנחנו נעשה עוד מעשה טוב, עוד דיבור טוב, אפילו עוד מחשבה טובה, יוכל להפוך את כל העולם ולהביא משיח עכשיו. אמן, אמן. תודה כבוד הרב, תודה רבה. תודה, תהיה בריא, בשורות טובות. אנחנו נלמד בזה שם השבוע הבא. טוב? טוב, בסדר. איך אתה מרגיש? יותר טוב, יותר טוב. כן? יש לי MRI שבוע הבא.